שכונת גבעת סוקולוב, בני ברק. שכונה מתפרסת מרחובות חנקין ובילו, שבטי ישראל ועד רחוב קוטלר. במשך שנים רבות הגיעו לשכונה עוד ועוד תושבים ממיטב עולם התורה, והורגש צורך בהקמת קהילה ובית מדרש שייתן מענה לצורכי הציבור. 30 שנה לאחור, הרב הגאון רבי מנחם קליין מקים את קהילת כסף סויפר המפוארת. הוא מחזיק במקום במסירות נפש, בית מדרש וכולל לאברכים מצוינים, וכן מסגרות לילדים, לבחורים ולאברכים. בקהילה של הרב קליין במשך כל השנים היה דאגה מיוחדת גם לאברכים, פתח כוללים בערב, בשישי שבת ובין הזמנים, וגם לבחורים. הבחורים אהבו להגיע למקום, תמיד דאגו להם, היה להם מסגרות מיוחדות, פעילות לילדים, העצמה, נתינה רוחנית. רב אברהם קליין, הבן של הרב, רומם את הבחורים בצורה שאין לה אח ורע. הרב קליין, הוא הצליח לרומם פה את קרן האור וקרן התורה בשכונה. עד מהרה שמה הטוב של הקהילה והמוסדות יצאו למרחקים, והקהילה היוותה קנאת סופרים לשאר השכונות בארץ ובשאר חלקי הארץ. ברבות השנים התברכה השכונה במאות רבות של תושבים חדשים, אשר באו בעקבות בניית מאות דירות ברחוב הלוחמים, במתחם תחנת הקמח ובמתחם הגדול בין רחוב סוקולוב השלושה לאזור סוקולוב סמטת הזר, וכן עשרות רבות של אברכים בני תורה שבאו לגור באזור בילו וחנקין. מסיבה זו נוצר מצב של חוסר גדול בבתי כנסיות לטובת הציבור שהולך וגדל. אין ספק שהמקום פה שגדל בשנים האחרונות עם מאות משפחות, ילדים, אברכים, יש צמאון אדיר לעוד מקום של אשרועס השכינה, עוד איזה בית כנסת שיקלוט את כולם, שיכיל את כולם, שיהיה גם מקום, כל אחד ירגיש בבית, בנוח. עם פרוץ הקורונה התאגדה השכונה להקמת מנייני חצרות, כשאז מתבררת גודל הטרגדיה. מאות רבות של משפחות של בני תורה, מרביצי תורה ובעלי בתים חשובים, שאין להם מקום מסודר להתפלל. ובנוסף, אין לילדיהם מושגים כיצד נראה בית כנסת מבפנים. אני גר פה בשכונה כבר 12 שנים. כשהגעתי לגור פה, כל בית כנסת שהגעתי, נכנסתי, אני מסתכל ימין, שמאל, אני רואה רק מקום לעצמי. לילדים, לשתי הילדים שלי, 3 הילדים שלי, אין מקום. אמרתי להם, תישארו בבית, לתאר את העצב שהיה להם בפנים, איך הם כמהים להגיע להתפלל, עם כל הילדים של הכיתה, עם כל החברים, ואני אומר להם, תשמעו, אין מקום. זה זעזע אותי. וככה לאורך 10 שנים שזה ככה. יש לי בן 11 שעושה תהילים, התחיל את זה בתחילת הקורונה, בבית הכנסת אחרי שהקורונה שנסגר. אין לו מקום לעשות את התהילים בשבת. לולא המקום החדש שאמור להיפתח, אין עתיד לאדם שרוצה, לילד שרוצה להתקדם, לעשות משהו, איזו פעילות לילדים. אני רואה את כל האנשים שמגיעים פה לבית כנסת של הרב קליין, כסף סויפר, אני רואה את כל האנשים שמגיעים לעול בחצר. אני אומר, ריבונו של עולם, איך זה שאין בית כנסת להם? איך זה שאין להם בית? איך זה שהגענו לכזה מצב, שכונה כל כך גדולה, כל כך איכותית, מרכז בני ברק, חדשה, הכל יש פה, לא חסר פה כלום. כנסת, בית לקודש ברוך הוא אין פה. איך זה שאין כזה דבר? לאחרונה נאלצת קהילת כסף סויפר אפילו לסגור את בית המדרש לאחר 30 שנה בעקבות הפסקת השכירות. עקב כך הוחלט בברכת גדולי ישראל ובהדרכתם לצאת לדרך חדשה ולהקמת מסגרת שתאגד את הציבור להקמת קהילה אחת באחדות של כלל התושבים ותגבש את כלל האברכים, ונוכל להמשיך לכלל השכונה את המפעלים הגדולים לכלל הציבור. גבעת סוקולוב בבני ברק, מאות דירות חדשות, גינות ציבוריות, חנויות, כבישים, אוטובוסים, הכל יש פה. אבל דבר אחד שכחנו, לכולם יש בית, ולקודש ברוך הוא שכונה שלמה מחכה למקום הזה, שבו נבנה בית כנסת בעזרת השם, בית לקודש ברוך הוא, מקום להתפלל נורמלי, מקום ללמוד עם הילדים. אנחנו נתנו לכם הזדמנות הערב הזה לעשות היסטוריה בשכונה, לא עוד שכונה עם בתי כנסיות הרעים, שאין לנו מקום לילדים שלנו איפה להתפלל, לא עוד שכונה שאין לנו מקום לרקוד בשמחה סטוירה, לא עוד שכונה של הקודש ברוך הוא אין בבית. האם יהיה לנו מקום לרקוד ביום עם נוירואים? האם יהיה עתיד לשכונה? האם יהיה מזוזה לשכונה? יוכרע בערב הזה, בידכם הדבר. שכונה שלמה מחכה, ועכשיו זה קורה. הקמת בית כנסת גדול ומפואר, אשר יהווה מקום קבע לתושבי השכונה. הילדים גודלים, וחסר בית הכנסת שיהיה לנו בצורה נורמלית להתפלל.
הצורך הוא מורגש, החלל הוא מתבקש מאליו, יש פה משפחות שבאמת אין להם איפה להיות. הולך להיות פה גם מקום לימוד גדול, גם פעילויות לנערים, וממש דברים שחסרים מאוד עכשיו בשכונה הזאת. אהבת חברים ודיבוק, שכל אחד ירגיש באמת שהוא מחובר והוא ביחד. כל אחד מאיתנו ייהנה מזה, הוא וילדיו, שייך לכולנו. זה דבר שנועד בשבילנו וזה צורך שלנו. כל כך הרבה גשמיות יש, רוחניות אנחנו רוצים, רוחניות מושלמת בבית כנסת, לכל העדות ולכל האנשים. הפעם בניית הבית הכנסת היא בשביל שנוכל להגיע לילדים שלנו, להסתכל להם בעיניים ולומר, עשינו בשבילכם הכל, למענכם, שתוכלו לבוא ביחד עם אבא. לא נצטרך להצטופף, לא נצטרך לשבת באיזה מחסן, שם בלטות שבורות. שיהיה עבוד בנים ואני אוכל לפגוש את החברים לפעמים בשבת. אפשר להתפלל שם בנחת וברווח. כן, בשביל לבקש מהקדוש ברוך הוא בקשות. אני אצליח בהכל בחדר, שיהיה לי חברים טובים, שאני אוכל ללמוד. יהיה לי מקום קבוע ליד אבא, בחגים, בשבתות, תמיד. שיהיה מקום ויהיה נוח להתפלל. תפילות יהיה בזמנים מסודרים. כן, אני רוצה להתפלל בבית כנסת וזה ליד אבא. כל אחד מאיתנו זוכר את הרגעים המתוקים שהיינו יושבים ליד אבא בבית כנסת, שזה מה שהביא אותנו למה שהביא אותנו. את המתנה הזאת אנחנו צריכים לתת לילדים שלנו, אנחנו לא צריכים, אנחנו מחויבים לתת להם, כדי שנרווה מהם נחת, כדי שיהיה להם טוב בחיים, כשהם יצליחו שהם ידעו איך נראה תפילה, איך נראה אבא מתפלל, שיהיה המשך לדורות שלנו. עכשיו זה ההזדמנות שלנו, וחפץ השם בידינו יצלח, בידכם הדבר.